טוב, חברים, אנחנו נתחיל. ברוכים הבאים למפגש קהילה נוסף שלנו. הפעם זה מפגש, זה לא מפגש תוכן סטנדרטי שאני מעביר, זה יותר שיחה עם בחורה מדהימה שהכרנו פה במהלך המסע שלנו. המסע שלנו התחיל בערך לפני 7 חודשים. במהלך הדרך פגשנו המון אנשים נפלאים, משפחות מדהימות. מכל הקשת האפשרית, מנעד מאוד מאוד רחב של אנשים, והיום אני שמח לארח את שני. אז תגידי שלום, שני. ואני שמחה להיות פה, תודה רבה, אז שני שלום תספר תכף, לכולם. שני תכף תספר על התהליך שהיא עברה להיות נוודת דיגיטלית. אה, ובמפגש הזה אנחנו הולכים לדבר על ההתחלה של ההתחלה של ההתחלה. זה איך נולד הניצוץ בכלל להיות נווד דיגיטלי, איך עושים את זה כשאתה שכיר, שזה אתגר בפני עצמו, ואיך מנהלים נוודות דיגיטלית במשרה מלאה תוך כדי מסע. אז ברוכה הבאה, שני. תודה רבה, כיף שיזמת את המפגש. אני אז מאוד מקווה שאנשים שרוצים ומתעניינים יקשיבו, ישמעו, לפתוח את הראש, זה תמיד נותן ככה עוד זווית, עוד מחשבה שלא חשבנו עליה קודם, אז גם אם נזיז במילימטר, זה כבר שווה. לגמרי. אז בואי, דבר ראשון, תציגי את עצמך, שכולם ידעו מי את. יאללה. אז באמת את חלק מהאנשים על השיחה אני מכירה, כי ככה נפגשנו במקומות שונים בעולם. ולמי שלא מכיר, אז אני שני מילר. אני כמעט בת 40, אני נוודת דיגיטלית. יש לי בעל ושלושה ילדים, שמטיילים איתי ביחד בעולם כבר 3 חודשים. במקצוע שלי אני מנהלת פרויקטים בעולם ההייטק. אני עובדת עכשיו בחברת סטארט-אפ יחסית קטנה, צעירה, בת 3.5. יש לנו מוצר, ואני בעצם במחלקה של ה-Customer Success, ואני אחראית לגשר בין הפיתוח והמוצר וההתקדמות שלו בתוך החברה ללקוחות פוטנציאליים. אז זו עבודה שהיא בלב ליבו של הסטארט-אפ, עובדת עם כל הקבוצות בתוך הסטארט-אפ. יש לי מנהלים בארצות הברית, ויש לי צוות בישראל, ואני עושה הרבה מהרבה ביום-יום, גם היה כך בארץ וגם בעבודה מרחוק. אני, אז זה קצת אני, עליי. אני רוצה, ברשותך, לציין שאתם מטיילים, אתם התחלתם לטייל איתנו בטיול של קהילה, שזה פורמט מאוד מיוחד. אני לא יודע אם הרבה אנשים מכירים את הפורמט הזה, אבל זה פורמט מאוד מיוחד, שכמה משפחות מתכנסות ביחד ולפחות לכמה חודשים מטיילים ביחד. ככה אנחנו הכרנו, והקשר הזה ממשיך גם אחרי שהקהילה סיימה את תפקידה. אז אני רוצה שנייה, ממש רק להתחלה של ההתחלה, תספרי מאיפה נולד הרעיון בכלל לצאת לטייל בעולם? מאיפה זה התחיל? אז נגיד שיש לו שני חלקים. יש את הרצון האישי שלי, לצאת לטייל בעולם במסגרת של נוודות דיגיטלית, ויש גם את החלום המשפחתי. יש גם את הקן המשפחתי שלי שרצה לצאת ולעשות הרפתקה כזאת בעולם. זה בא ביחד, זה לא חלום שלי שמשכתי אליו רק אני את כולם. אז אני בדיוק הבוקר העליתי בקבוצה שלך ככה קצת לקראת המפגש הזה מחשבות שעלו לי של מתי פעם ראשונה בכלל עלה לי הרעיון הזה. אני עוסקת בעולם העבודה, אני הרבה שומעת הרצאות על עולם העבודה, לאן זה מתפתח, לאן זה הולך, ושמעתי הרצאה לפני כמעט עשור על המונח הזה של נוודים דיגיטליים. הייתי אז בעבודה, יושבת באודיטוריום גדול, במשרד שצריך להגיע אליו 5 פעמים בשבוע למשרד, וצריך להחתים כרטיס בכניסה וכרטיס ביציאה,
ושם שמעתי על אנשים שמטיילים עם הלפטופ ועובדים מכל מקום בעולם, ואמרתי, וואלה, בא לי גם. זה לא היה הזמן שלי, זה לא היה המקום שלי, אני רק התחתנתי ורק התחלתי להביא ילדים ורק בניתי לי בית, אבל זה קסם לי כבר אז, וזה תמיד היה שם, אצלי בראש. ובמרוץ השנים, ביחד עם בעלי, נכנסנו למין איזושהי רוטינה, שאני עובדת בהייטק, והוא עובד בכוחות הביטחון, ואנחנו רצים קדימה ויש לנו שאיפות. וקרה והוא החליט שהוא עושה שינוי בקריירה. אה, ולפעמים מגיעות הזדמנויות בחיים שצריך לדעת לנצל אותן. שינוי בקריירה אפשר להסתכל על זה כדבר נורא מפחיד, שרוצים לעשות ולא יודעים, ולא תהיה עוד הכנסה, ומה נעשה, ומה הוא יעשה וכולי. ואפשר להסתכל על זה כהזדמנות. ואנחנו לגמרי. בחרנו ביחד לנצל את הזמן הנדיר הזה, שהוא מה שנקרא בין עבודות, ולקחת את זה קדימה, לנוודות דיגיטלית שלי, ולחל"ת ארוך שלו, מהחיים בכוחות הביטחון בארץ. וצריך להגיד בכנות, אנחנו מתכננים את המסע הזה כמעט שנה. זה לא משהו שנעשה בספונטניות, זה לא הברקה של בן רקע ואורזים בית ושלושה ילדים ומטיילים בעולם, יש הרבה הכנות שצריך לעשות לקראת הדבר הזה, והרבה הרבה תיאום ציפיות. אבל בואי נחזור להתחלה. בואי נחזור להתחלה. כשאת או בעלך מגיעים לאיזושהי שיחה במטבח או בכל מקום אחר ואומרים, יאללה, בוא ונעשה את זה. מתחיל הרי מין מרוץ כזה של מחשבות ותהיות והתלבטויות ופחדים וחששות והתרגשות ומנעד אדיר של רגשות, ועוד לא דיברתי על כל המשימות שצריך לעשות. ויש המון משימות. אז תחזירי אותי לאותו רגע שבו אתם יושבים בסלון ומעלים את הנושא הזה של מסע בעולם, ואיך זה התפתח למקום שבו מגיע הרגע שאתם קונים כרטיסי טיסה, ואומרים לילדים, ותכף נגיע גם איך אומרים בעבודה, אה, שזה זה, שהגיע הרגע, שהגיע העת. אז האמת שבגלל שזה כבר נהיה איזשהו חלום משותף, זאת אומרת, אני חלקתי הרבה שנים את הרצון לנוודות, והוא חלק הרבה זמן את הרצון לשינוי קריירה, וכשהיינו מדברים, ובאמת אותן שיחות בסלון, על איך נעשה את זה ומה נעשה את זה וכולי, הבנו שבעצם צריך לקרות רק דבר אחד, אנחנו פשוט צריכים לקחת החלטה שהולכים על זה. וביום שבו החלטנו שאין סימני שאלה, אם כן יוצאים למסע או לא יוצאים למסע, אז כמנהלת פרויקטים מכאן כבר הכל התנהל כפרויקט, והיו לו שלבים, והיה מה צריך לעשות בדרך, אבל צריך רק ששני בני הזוג יחליטו ביחד שהולכים על זה. ואם יש החלטה משותפת ומורידים את הסימני שאלה, כבר מוצאים את הדרך ומוצאים את הכלים ומוצאים את האמצעים, זה כבר לא, זה לא עם שאלות, זה עם סימני קריאה, ויש מכשולים בדרך, היינו בהיי מטורף לקראת הדבר, קלטנו את הפן הכלכלי ואת הסיכונים ואת הבעיות, כמעט עשינו ריברס לכל הדבר הזה, ואמרנו, לא משנה, אולי לא נעשה את זה. כאילו, זה איזושהי רכבת הרים, אבל היום, thank you, אבל היום שבו החלטנו, זה היום שבו הסרנו את סימני השאלה, אם זה נכון לו לעשות שינוי קריירה או לא נכון לו, ואם זה נכון לנו לצאת למסע או לא נכון. כשהחלטנו שזה נכון לו לעשות שינוי קריירה, וזה נכון לנו לצאת למסע, משם כבר הדרך הייתה יותר משימתית. אני רוצה לשתף גם מהצד שלנו, שאנחנו גם כבר 7 חודשים בתוך המסע, וכל ההכנה הייתה באמת ארוכה וסיזיפית. כמו שאמרת, זה ממש פרויקט. זה ממש פרויקט שצריך להגדיר את היעדים שלו ואת המשאבים שלו,
ואת היכולות שכל אחד מאיתנו כדי לרתום מעצמו, על מנת שהפרויקט הזה יצליח, ויש בו מיילסטונים, והרבה הרבה הרבה ניהול סיכונים, כי בסוף אנחנו לא רוצים ליפול בדרך, או לפחות להקטין למינימום את הנפילה, לדעת מה יש ומה אין, וזה המון המון שיתופיות, כי בתהליך כזה של מסע בעולם, או בכלל לצאת מאזור הנוחות או לצאת מהמטריקס, צריך לדעת לשתף, לשתף גם בפחדים, בחששות, וזה המון המון עבודת צוות. רק, באמת, אני באמת יכול להגיד את זה בצורה, זה רק זוגות חזקים או משפחה חזקה יכולה לשרוד את הטלטלות הרגשיות של הדבר הזה. וזה משהו שלא יודעים בשלב ההכנה. זאת אומרת, בשלב ההכנה אתה עובד די כמו רובוט, מאוד משימתי, עד שאתה מגיע באמת לנקודה הראשונה, או למשבר הראשון, או לאתגר הראשון, ואז אתה מבין שעליך להתמודד עם המון המון דברים. אני רוצה שתשתפי אותנו, כחלק מההכנה למסע, היה גם את ההכנה של התעסוקה. אני רק רוצה להזכיר שאני מנהל פרויקטים בחברת סטארט-אפ, שכירה, ועכשיו צריך נכון, לדעת איך לדלבר את זה, או איך להציג את זה אה, למקום העבודה. אז א', תשתפי, האם היו בכלל הכנות לדבר הזה, או שנחתת ביום אחד במשרדו של המנכ"ל ואמרת לו, כן. תקשיב, אני עושה את זה. אז היו הכנות לגמרי. קודם כל נתחיל מזה שכשהבנו שהחלום הזה מתחיל להיות קצת ריאלי, ושאולי נוציא אותו לפועל עוד כמה שנים, אז אני שיניתי מקום עבודה. אני עבדתי לפני זה בקורפורייט גדול, עם חוקי HR מאוד נוקשים, אני ניסיתי לחפש לי כמה רילוקיישנים, וזה לא צלח. שאלתי על עבודה מחו"ל, היו חוקים מאוד נוקשים של עד 3 חודשים, ורק במדינות כאלה ורק באחרות, והבנתי שאם באמת אני רוצה להפר את המשוואה ולאפשר את זה לעצמי, אני גם צריכה לעשות שינוי במקום העבודה, וזה חלק מהסיבות שהלכתי לעבוד בסטארט-אפ. בסטארט-אפ קטן, עובדים, אני לפחות עובדת יותר קשה ממה שעבדתי בקורפורייט גדול, שבו הייתי בסוף איזשהו בורג קטן בתוך מפלצת יותר גדולה. היה לי פחות נוח, היה לי קשה המעבר הזה, גם כאימא לילדים, אבל ידעתי שבסביבה הדינמית הזאת, יהיה לי יותר קל לצאת לנוודות דיגיטלית. זאת אומרת, הקימו את גוף ה-HR, התחילו להבנות את החוקים, ברור שם שזה משפחה שמקימה איזשהו מוצר, ואם מישהו מהמשפחה צריך משהו, כמו לצאת לנוודות, כמו יש אצלנו הרבה חבר'ה צעירים שמתחתנים ולוקחים פתאום איזשהו ירח דבש מאוד גדול, יש המון פרגון. אז כשהגעתי, באמת, אני 2 אחרי שהגעתי לסטארט-אפ, יצאתי לעבודה ב-100% רימוט. כשהגעתי, בחנתי את סביבת העבודה. ראיתי שאני עובדת עם אנשים ולא עם חוקים. ראיתי שאני יוצרת קשרים טובים כאלה שיאפשרו לי לבקש בקשה כזאת ביום מן הימים. ראיתי שיש תקדימים, ראיתי שאנשים יוצאים לטייל, חוזרים, לוקחים חל"תים, חוזרים. היה אגב גם תקדימים לא טובים, היה לנו איזה מפתח שאמר, אני גם ככה צריך את השקט שלי ועובד כל הזמן מהבית, אני הולך לעבוד מרחוק, זה לא צלח, והוא פיטרו אותו אחרי 3 חודשים, ואמרתי, רק שזה לא ייזכר כאיזו קביעה שזה יכול גם לא להצליח, כי זה יכול גם לא להצליח, אבל בחנתי מאוד מאוד את סביבת העבודה. ובפן הפרקטי, אני חושבת, השתרשתי. זאת אומרת, מאוד מאוד דאגתי שאני מקימה את הנישה שלי, את האקספרטי שלי בתוך החברה, שאני מבססת נכון את הקשרים שלי, עם האנשים שצריך, ונהייתי פונקציה שהיא משמעותית והיא חשובה לחברה. את האיך מספרים או איך אומרים, עשיתי בשלבים, אני חייבת רגע להגיד בכנות, לא פתחתי את כל הקלפים אני ביום רוצה שנייה, הראשון, קודם, כן, אני רוצה
אמרת פה כמה נקודות שהן מאוד מאוד חשובות ואני רוצה לחזור עליהן, אוקיי? ברשותך, כי זה דבר מאוד חשוב. אחד, אמרת, הרגשתי פונקציה. הרגשתי שאפשר לסמוך עליי, הרגשתי שאני יכולה לסמוך על הצוות שלי, הרגשתי חשובה. נקודה ראשונה, אמרת שעבדת עם אנשים, זאת אומרת, החוקים הנוקשים שהיו לך בקורפורייט לא קיבלו השפעה כזאת משמעותית בתוך חברה שהיא יותר דינמית, יותר נכון, מתחשבת, הקשרים האישיים בהם היו קלף מאוד חזק כדי לעשות את הצעד הזה, ואני חושב שהנקודה השלישית שהעלית זה גם ביטחון. הרגשת ביטחון, נכון, היכולת שלך לבוא ובכלל להציף את זה בלי שתקבלי איזשהו לא מאוד מאוד חזק. אז אוקיי, זה מהמם. אני חושב שאלו טיפים מאוד חשובים למי ששומע אותנו, לפני שהוא בכלל בודק או בוחן, לבוא לבוס שלו ולהציע לו כזה תהליך, ישאל את עצמו האם הוא גם מרגיש נוח לבוא האם פונקציה מאוד חשובה, והאם זאת מערכת שהיא גמישה דייה כדי לעשות את הצעד הזה. אז נכון. מהמם. אוקיי, ואז מה ואז, קרה? ואז אני חושבת קצת כמו בזוגיות, אז במערכת הזוגית שלי עם שלושת הפאונדרים של החברה, קצת שיתפתי על התהליך שאנחנו עוברים, על השינוי מקצוע שהולך לקרות אצל בן הזוג שלי, שאנחנו שוקלים לעשות איזשהו טיול ולעבוד תקופה מרחוק, שעוד אין לי תאריך ואיזשהו יעד קונקרטי, אבל הייתי רוצה כבר ככה לחשוף את זה ולהכיר שהם ידעו. ועם המנהלת האישית שלי כבר פתחתי שיחות יותר עמוקות של במידה ואני אצא, איך זה יעבוד, איך נסתדר, האם היא בכלל מפרגנת וכולי, איזה קשיים אנחנו עלולים לצפות בעבודה שלי מרחוק ומה אפשר לעשות היום כדי להכין את הקרקע. וכשהיה לנו כבר תאריך ויעד, ואגב אמרנו מקודם שכשלוקחים החלטה, אז לוקחים את ההחלטה ואז הכל מסתדר. זאת אומרת, אני גם הייתי מוכנה לזה, שאם זה לא הולך ויגידו לי בכל זאת לא, אני החלטתי שאני יוצאת לנוודות דיגיטלית, גם אם זה אומר שאני אקים את עצמי כעצמאית, או אחפש משרה אחרת וכולי. זאת אומרת, הזון שלי היה מאוד בטוח בעצמו, שזה הולך לקרות בדרך כזו או אחרת. לי לא היו סימני שאלה. קיוויתי זאת אומרת, שזה ילך דרך אותה חברה, אבל הייתי מוכנה לתרחישים אחרים, לא הייתי מוכנה לתרחיש שבו אני לא יוצאת למסע כזה. אז תגיד, בניהול הסיכונים שאת עשית, אמרת, המסע כרגע, או התהליך הזה של היציאה למסע, הרבה יותר חשוב מהמשרה הספציפית שבו אני נמצאת, וגם אם הייתי לגמרי. מקבל תשובה שלילית, גם אם הייתי מקבל תשובה שלילית, עדיין ההחלטה נפלה. אני רק רוצה להגיד על זה משהו חשוב, שכל מה שאת אומרת זה נכון למקרה הספציפי שלכם. נכון, וכשאנשים פה שומעים אותנו בקהל, אז כמובן שצריכים לעשות ניהול סיכונים שמתאים לכם, למשפחה שלכם, לדעת מה ההשלכות של כל דבר. כמובן לרדוף אחרי חלומות, אבל שהם זמינים ונגישים לכם, עם ניהול סיכונים כזה שלא בסוף יפגע בעתיד שלכם בצורה מז'ורית, אוקיי? אז, ובסוף אני תמיד אומר, בסוף דברים מסתדרים. זאת אומרת, אם יש לך את הרצון ואת הדרייב, בסוף דברים מסתדרים. אבל צריך לקחת פה בקשב רב את כל ההחלטות, גם הכלכליות, גם האישיות, גם המקצועיות. אז במקרה שלך, החלטת שאתם עושים נכון. את זה, ולא הייתה התנגדות משמעותית לפי מה שאני מבין לא, ממך. לא הייתה התנגדות, וגם אני אגיד שכשבאתי ופרטתי את התוכנית, אמרתי שאני רוצה לעבוד מרחוק לתקופה. זאת אומרת, לא ביקשתי להמיר את החוזה שלי ל-100% רימוט, אמרתי, אני רוצה לבוא ולעבוד תקופה מרחוק. הגדרתי את זה אז כתקופה של 4 חודשים. ביקשתי את ברכת הדרך, אבל באתי גם מאוד מוכנה למה אני חושבת שזה יעבוד. ניתן סתם דוגמה,
כמה דוגמאות, עוד פעם, זה מקרה ספציפי, אבל רק כדי לתת איזושהי השראה. אז באמת כבר נהיינו איזשהו גרעין, והרגשתי שאני יודעת לתקשר ולעבוד טוב עם כל אחד מהגורמים בחברה, זאת אומרת, הרגשתי שיש מספיק חיבור טוב עם פונקציות בארגון, כדי שהמרחק לא יגרום לאיזושהי פגיעה באיכות העבודה. דבר שני, אני עובדת מול לקוחות, גם ככה רוב השיחות שלי עם לקוחות, בעיקר אלה שבארצות הברית, זה בזום, אז זה לא כל כך משנה אם אני בישראל או בהודו. אמ, וגם באתי, אני מנהלת צוות בישראל, יש לי צוות של אנליסטים בארץ. בדיוק אז היינו בשילי, אחרי השביעי לאוקטובר, שתקופה שכולנו או היו במילואים או עבדנו מרחוק. ובמובן הזה, כאילו, כבר התנסינו בזה. התנסינו במצבי משבר יותר קשים, כמו המלחמה. הייתה כבר תקופת הקורונה שהוכיחה שעבודה מרחוק יכולה לעבוד. זאת אומרת, כבר באיזשהו מקום הייתה לי הוכחת יכולת שזה יכול לקרות מרחוק. עכשיו אנחנו רק מפרמלים את זה בנסיבות קצת יותר משמחות. קיבלתי את ברכת הדרך, על זה לא הייתה התנגדות. מכאן יצאתי לעבודה מרחוק. ביקשתי שבוע חופש כדי רגע להתאקלם במסע, בכל זאת טיפה לעשות איזושהי הרגשה של חופשה, ואחרי השבוע הזה שלקחתי בו חופשה, התחלתי לעבוד, והגדרתי את זה מההתחלה עם המנהלים שלי, אני עובדת ראשון עד חמישי לפי שעון ישראל ושעון ארצות הברית, מה שאני נדרשת, ועבדתי מאוד מאוד קשה בתקופת ביניים הזאת, עד שהודעתי שאני רוצה להרחיב את זה למעבר ל4 חודשים, בלהוכיח שאני מסוגלת, שהעבודה לא נפגעת, שאני מצליחה לנהל צוות מרחוק, שאני זמינה לכל שאלה, למה שצריך, שאין איזושהי הרגשה של שאני לא נמצאת, שאני בחול או משהו כזה. יש לי עכשיו פרויקט גדול שעולה לאוויר בישראל. החבר'ה שאני עובדת מולם לא יודעים או לא מרגישים שאני לא זמינה באיזושהי צורה. האם, עכשיו, בגיל 40, רק שאלה אני רק קטנה, אגיד, תגיד, האם הסימולציה הזאת הייתה כשאת בארץ? לא. לא. האם זה, ב- האם יותר זה היה נכון לעשות סימולציה של עבודה מרחוק כשאת בארץ? אני אגיד לך את האמת, דווקא הגברתי את ההגעה שלי למשרד. שאני בארץ, אנחנו יושבים במשרדים בתל אביב, יש חובת הגעה של בין פעמיים לשלושה למשרד. אני התחלתי להגיע אפילו 4 פעמים, כי נורא היה חשוב לי רגע לחזק עוד ולהשתרש ולסגור את כל הפינות לפני שאני הולכת. גייסתי גם עוד סטודנט לצוות, היה לי חשוב רגע להיות איתו, לעטוף אותו, לחנוך אותו, שנייה לפני שאני יוצאת לכזה מסע. אני רק אגיד, אני בשוק העבודה, יש לי הרבה חברים שמחפשים במקום הזה קצת לנוח. אנחנו כבר, כל אחד הוא בעל ניסיון, הוא בעל ידע, ולא מחפשים אתגרים. לצאת לנוודות דיגיטלית זה אתגר, צריך טיפה להתגמש, צריך לעבוד, צריך שוב להוכיח את עצמך, ומי שיוצא לנוודות דיגיטלית צריך לקחת את זה בחשבון. זה לא הזמן שנחים בו. אני לגמרי מסכים איתך. נוודות דיגיטלית זאת עבודה קשה מאוד, בעיקר שמדובר בנוודות שיש שם הפרשי שעות מאוד משמעותיים אל מול שוק המטרה שלך. לפעמים אתה הולך לישון מאוד מאוחר וקם מוקדם, ולפעמים יש גם בלת"מים, וגם תכף אנחנו ניגע בזה על ה-work-life balance. זה לא תמיד הופך את זה ליותר קל כאשר אתה רואה את המשפחה נמצאת מטיילת נגד איזשהו מקום, ואתה הולך לעבוד באיזשהו בית קפה כזה או אחר. אה, אוקיי, ואז אחרי, רק דבר אחרון, כמה זמן עבר מרגע שהודעתם, הודעת לבוס עד שעלית על המטוס? 3 חודשים בערך. כשהיה לי כרטיסים, כבר אז הודעתי, וכן.
כן, נתתי אוקיי. את החסד. אז אני הגעת, חושבת הגעת לחו"ל. שמה, איך? אז הגעת לחו"ל, ואיך זה, הגעתי לחו"ל, איך זה עבדתי קרה? מרחוק, אבל האמת לפני העבודה בחו"ל, היא הייתה לי די חלקה, אני חייבת להגיד, גם בגלל שבאמת נכנסנו לקהילה, אז היה לילדים חברים, והיה לנו, המבוגרים חברים, והיה קצת יותר קל בזמן שאני לא נמצאת, ידעתי שהם לא מחפשים את עצמם לבד במדינה זרה, אבל אני חושבת שזה לא רק שם טמון סוד ההצלחה, זאת אומרת, אם מישהו יוצא, אני מאוד ממליצה להתחיל לנווט במקום שיש בו קהילות ישראליות, אבל זה לא רק סוד ההצלחה, אנחנו עשינו עם עצמנו תיאום ציפיות בבית מאוד מאוד ברור לקראת היציאה למסע הזה. התיאום ציפיות הכי משמעותי, אני חושבת, היה ביני לבין עצמי, שכשאני יוצאת למסע ומתחילים להיכנס לכל מיני קבוצות בפייסבוק ולקרוא ומשפחות מטיילות ואיזה יופי, ידעתי שאני לא הולכת לחוות בדיוק את החוויה הזאת. ידעתי שאני הולכת להמשיך את שגרת החיים שלי של 9 עד 5 או קצת יותר, מה שזה לא יהיה, וזמן הפנאי שלי הולך להשתדרג. אז במקום שאחר הצהריים אני אתאם חוגים וחברים ויכין ארוחת ערב ויקפל כביסה, אני הולכת לראות שקיעה בחוף. ובוויקנד, במקום לארח ולהעמיד צירים וללכת ולקבוע ומפגשים וחברים ומוזיאונים, אז אני נמצאת במדינה חדשה וחוקרת תרבות חדשה. אז עשיתי תיאום ציפיות מאוד גדול עם עצמי, של אני לא יוצאת למסע הרגיל שבו 24/7 חווים חוויות ורואים עולם, אני הולכת לקיים שגרה מרחוק, ואני רואה רוב הזמן את המסך מחשב, עם אוכל יותר טעים, עם נוף יותר יפה, גם זה קצת משתדרג. יש גם אגב קשיים, כן? אולי תכף ניגע בזה, אבל זמן הפנאי שלי הוא זה שהשתדרג. אז זה תיאום ציפיות ראשון. תיאום ציפיות שני הוא כמובן מול הבן זוג, שבעצם הולך לקחת נטל הרבה הרבה יותר משמעותי בגידול הילדים. אז דיברנו על זה הרבה, הכנו את עצמנו שזה לא יהיה קל בעיקר, לא רק הכנו את עצמנו שככה זה צריך להיות, הכנו את עצמנו שזה אתגר וצריך לצלוח אותו והוא לא יהיה פשוט. וגם בתיאום ציפיות בעבודה, זאת אומרת, אני חושבת שזה לא מספיק להודיע ולהגיד שזה יעבוד. אני עם כל הקולגות שלי עשיתי שיחות אישיות, שאלתי אותם איפה הם חושבים שזה יהיה יותר קשה, איפה אני יכולה לעזור מרחוק כדי להרגיש יותר נגישה, ואני עושה את הבדיקות דופק האלה כל הזמן. זאת אומרת, מאוד חשוב לי להיות כל הזמן בפוקוס ולדעת איפה המיקום שלי בחברה, גם כשאני מרחוק. אני רוצה להגיד בהמשך למה שאת העלית כמה נקודות. הנקודה הראשונה זה שמי שחושב שבנוודות דיגיטלית החיים נהיים הרבה יותר קלים ופשוטים, טועה. אני חושב שבדיוק הפוך. אני חושב שהמעמסה, הן הרגשית, הן הפיזית, והן ההוכחה שצריך להוכיח היא הרבה יותר גדולה. וזה תהליך שכל התא המשפחתי לוקח בו חלק. כל התא המשפחתי, גם הילדים, גם ההורים, זה לא דבר של, אוקיי, עכשיו עברנו לחו"ל, אנחנו נשב ונטייל כל היום. במיוחד כאשר, כמו שאת אומרת, את עובדת מסביב לשעון, או לפחות לפי השעות הסטנדרטיות שלך זה 9 עד 5, אבל כולנו יודעים שזה לא באמת ככה, כי חובת ההוכחה עלייך כעובדת הוא הרבה יותר גדול. אה, אם היית בארץ, את חייבת להוכיח הרבה יותר, גם למעסיקים שלך, אבל בעיקר לעצמך, שהתהליך הזה, שהמסע הזה, אה, אה, מחזיק את עצמו. אז כל מי שחושב על נוודות דיגיטלית, אני ממליץ בחום, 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 לדעת שהחוסן המשפחתי הוא קריטי להצלחה, התיאום ציפיות, הן האישיות והן מול בני הזוג והילדים חייב להיות, וגם שיש משברים, ותכף ניגע במשברים, כי יש לא מעט משברים, וגם יש משברים, לדעת לייצר מנגנון שפותר אותם. אז אם אנחנו נחזור שנייה לסיפור של משברים, בואי תציגי את המשבר הראשון שלך, שחווית ואמרת, אוקיי, יש פה משבר.
אני חושבת כאילו, שהכנתי את עצמי לאיזה קשיים יהיו, אז הכנתי את עצמי לזה שכולם ילכו לאיזושהי אטרקציה, ואני בחושך לבד במחשב, וזה יהיה נורא עצוב, וזה באיזשהו שלב יעיק עליי, ואולי לא יתאים לי, כאילו הכנתי את עצמי לאפשרות שיתעורר בי הרצון לחל"ת. תוך כדי הדבר הזה, וכאילו רציתי להיות מודעת לזה ולדעת לנהל את זה, ולא שזה ינהל אותי. ובסוף גיליתי שדווקא בימים שבהם הם לא יצאו לאטרקציות, ומשהו בלוז לא הסתדר, ולא היה להם טוב, והיה בכי, או היה ריב, זה ימים שהיו לי הכי הכי קשים בתוך המסע. זאת אומרת, אם לתא המשפחתי לא טוב, אז לי היה קשה, ממש קשה פיזית לנהל יום עבודה. זאת אומרת, מאוד קשה לקום מקרייסס בבית וללכת לפתוח מחשב ולתת את כולך למעסיק אחר, ולא להיות שם בשביל המשפחה ברגעי משבר. זה קורה גם שילד חולה, או דברים כאלה. אז אני יותר חוויתי את זה במקום הזה. זה פעם אחת אם מסתכלים על הבית, ודווקא במובן של העבודה, היה המון פרגון, וכולם אמרו לי איזה כיף, וכמה את חסרה וכולי, ופתאום נהיה ז'רגון במסדרון שאני לא חלק ממנו, ופתאום היה איזה מסיבת שבועות ותחרות עוגות שאני לא לקחתי בה חלק, ופתאום נהיה לי דווקא פומו על מה שקורה בתל אביב. ולא הייתי מוכנה לזה, כאילו חשבתי שאני חיה את החלום וכולם ייכנו מאחור. אז לא, יש גם, ונכנסים אנשים חדשים גם לחברה, ואתה לא מקבל את ההזדמנות להכיר אותם אישית. אז אלה מסוגי הקשיים שהיו לי במסע. אני רגע אגיד שאנחנו גם טריים במסע. אני מכינה את עצמי שהמשברים האמיתיים והגדולים הם עוד לפניי. דוגמה לאחד כזה, אנחנו עכשיו מטיילים פה בהודו יחסית באזור נוח, ועוד מעט מתכננים לזוז קצת יותר צפונה, ואני כבר שומעת על כל מיני בעיות אינטרנט ובעיות קליטה, וזה לא משהו שאני יכולה להרשות לעצמי בתוך המסע הזה, ואני חייבת להיות עם איזושהי יושרה לעבודה, ואולי להפסיד חלק מהדברים במסע, אבל להמשיך לקיים את ההבטחה. אנחנו גם שוקלים לנסוע למדינות קצת יותר, שיש בהן יותר אטרקציות מאשר הודו שהיא יחסית רגועה, ואז פתאום ביקשתי חופש, לקחת שבועיים רק כדי לטייל, כמו חופשה שכל אחד בארץ יכול לבקש לעצמו, והתחילו להגיד לי, אולי זה לא זמן טוב, כי יש פה פרויקטים שעולים לאוויר עכשיו, אולי בארץ זה לא היה נורא, אבל בתוך מסע שיש משפחה שלמה ותכנון שקובע את זה, זה ביג אישיו. אז גם הספונטניות בתוך המסע נפגעת. אני לא יכולה לתכנן מעברים בין יעדים באמצע שבוע, אנחנו תמיד חייבים לעבור בסוף שבוע. דמיינו שאנחנו נקבע לעצמנו את המדינות ונטייל לפי עונות, אבל פתאום יש עוד גורם שהוא חלק מכל הדבר הזה וצריך לקחת אותו בחשבון. אז לא תמיד זה פשוט והקשיים מגיעים. אני רוצה להגיד עוד משהו מהפרספקטיבה שלי. אני חושב שאם יש שריר אחד שצריך לפתח עוד לפני שיוצאים למסע, בטח עד כמה וכמה בתוך המסע, זה שריר הגמישות. זה שריר שחייבים לדעת לפתח אותו ולהיות גמיש לשינויים ולרצונות ולכשלים ולמחסומים. אה, וכמו שאמרת, השיקול התעסוקתי הוא שיקול מאוד מאוד קריטי לדעת איך מתגמשים בתוך הדבר הזה, ומישהו בסוף צריך להתגמש. אה, אז איך נראה היום שלך? תואר בבוקר, או, או. לאן את הולכת? איפה את עובדת? איך זה אה, נראה? אז איך זה נראה? אז עכשיו אנחנו מטיילים באמת במזרח, אז המזרח מתעורר לפני שעון ישראל. אז יש לי את הבקרים עם המשפחה.
בפיליפינים שהיינו חודשיים זה היה יותר ים ומסעדות וככה ארוחות בוקר מפונפנות. פה בהודו אני לפעמים מספיקה לשתות צ'אי בבוקר עם הילדים באחד מהבתי קפה, לפעמים אני מספיקה אפילו קצת לעזור בשיעורי בית, או להיות איתם בסדנאות. אני נמצאת איתם כמה שעות, ובערך סביב 11 בבוקר שלי, 12 שלי, אני נפרדת מהם והולכת לחפש לי מקום עבודה. אני נפגשת פה עם כל מיני נוודים דיגיטליים, יש הרבה שמאוד מאוד חשוב להם שבדירה שלהם יהיה פינת עבודה עם כיסא נוח, עם אינטרנט יציב, והם אוהבים לעבוד מהבית. אני אוהבת לגוון את מקום הישיבה שלי. אני נמצאת עכשיו כמעט חודש בדרמסלה בהודו, אני חושבת שאין בית קפה שלא קיבל אותי ליום עבודה שלם. אני אוהבת לבחור את המקום עבודה לפי הנוף, לפי האוכל באותו בית קפה, אבל חוץ מהשיקולים האלה הנורא נחמדים, אני לרוב יגיע, יבדוק שיש אינטרנט ויש שקע חשמל, שזה מספיק יציב וחזק להחזיק שיחות זום ואת כל היום. ואז אני פשוט, לרוב, לא נעים להגיד, פשוט נכנסת לרצף של ישיבות, לא קמה להם מהכיסא המון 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 שעות. אני המון עושה ניסיונות לקחת איזשהו ברייק, כמו שבארץ לפעמים יורדים לאכול צהריים למטה לאיזושהי שעה, לקחת איזשהו ברייק, לסגור לי חלון זמנים כדי להיות איתם טיפה באחר הצהריים שלנו, ואז לחזור לישיבות ערב. לצערי לא תמיד זה מצליח, ולפעמים אני נגררת. אני יכולה בוודאות להגיד שאני עובדת פה יותר שעות משעבדתי בארץ. אז אם את מתחילה ב-11-12, מתי את מסיימת? אז לפעמים בשבע, לפעמים בשמונה. אני אגיד גם רגע בתחום שלי, בזה שלי, יש פרויקטים, אז לפעמים זה נורא לחוץ, ואין ברירה. אני אעבוד 5 ימים, 10 שעות ביום. אני יודעת לנצל את הזמן שיש רגיעה. אני יודעת, וזה משהו שלמדתי במסע, כי עבודה תמיד יש. אבל אם יש לי חסד של דברים שיכולים לחכות למחר, ואני יכולה היום לעבוד רק 4 שעות, אני לוקחת את זה בשתי ידיים, ואני סוגרת את המחשב ומודיעה שאני רגע בביזי בעבודה, והולכת להיות עם המשפחה. עשיתי את זה פה שבוע שעבר, עבדתי ממש איזה 2-3, סגרתי את המחשב והלכתי להיות איתם, וזה נותן אוורור, ואני לא עם איזושהי רגשות אשם על הדבר הזה אל מול העבודה, כי אני חושבת שזה נותן הרבה אוויר והרבה אנרגיה, לבוא יותר חדים ביום המחר, אז אני יודעת גם לנצל את ההזדמנויות האלה כשאפשר. אני למדתי לסגור מחשב. ממש מדהים. למדתי את זה בתוך הטיול, כן. מה עוד? אני אספר רגע אולי על כמה דברים מצחיקים שאני מוצאת משעשעים בתוך העבודה מרחוק. קודם כל, אני נורא מפריעה לאנשים אחרים. אני מדברת כל הזמן, אני לא כותבת קוד ואני לא בשקט. אני שמתי לב שמתרחקים ממני קצת בבתי קפה. זה ככה אחד שיצא לי מצחיק, אם זה אומר. וגם יש המון המון יצירתיות לבתי קפה סביב בחירת הסיסמאות. אתה נכנס לבית קפה, אתה מבקש את הסיסמה לווי-פיי, והסיסמה היא Please order first, בינתיים מצא היא the best, או The internet is not free, although it's free, אבל זו הסיסמה לאינטרנט, אז יש כל מיני דברים משעשעים שלומדים תוך כדי, וגם לפעמים שיש כן הפוגה, אני משתדלת טיפה להתרועע עם הסביבה, אם זה, פה בהודו יש המון ישראלים, אז קצת בכל זאת לדבר, יש פה המון מוצ'ילרים, זה נורא נחמד לשמוע אנשים פתאום ואיפה הם נמצאים בחיים, או דווקא עם תיירים מקומיים. אז אני מנסה למצוא לי את הנקודות שלי, לאיך אני נטמעת בתוך החוויה האחרת הזאת, גם בזמן העבודה. אני רוצה שתתני טיפים
למי שיושב עכשיו בקהל ואומר, אני רוצה לשקול ולחשוב להיות נווד דיגיטלי. אז תני את הטיפים שלך, גם אני אפילו אעזור לך במשהו קטן. יאללה. עוד בשלב ההתחלה, מאיפה בכלל, איך בכלל מתחילים להתניע את זה, את הנוודות דיגיטלית? אה, איזה סוגים של מקצועות את אומרת, אוקיי, זה הרבה יותר נוח מאחר? איזה טיפים לאדם שכיר את יכולה לתת לו כדי לעשות את הצעד הזה, להיות נווד דיגיטלי? או כל טיפ שבא לך. וואה. כן, אני באה מנישה מאוד ספציפית של עובדי הייטק, אז מעבר לזה אני קטונתי מלספר. אני רק יכולה להגיד שהיו לנו כאילו הרבה מחשבות של איך זה יעבוד. אני ממש הכנתי את עצמי לזה שזה אולי לא יעבוד ונצטרך להיפרד מהחברה אחרי איקס זמן. אני חושבת שזה הרבה יותר קל אחרי שיוצאים לדרך, זאת אומרת, הפחדים והקשיים נראים הרבה יותר גדולים לפני שעושים את הצעד, ואחרי שעושים את הצעד, כבר, כאילו היום אם מישהו שואל, אני אומרת, הנה, אין בעיה, בואו תראו איך זה עובד, אבל בפועל זה לא ככה, בפועל אני לפני זה בדקתי את כל סוגי המתאמים ומגבירי טווח, ואיך יהיה לי אינטרנט ואינטרנט לווייני, וכל מיני כאלה. בסוף אתה מגיע למקום ואתה מוצא את הדרך ומסתדר, אז קודם כל, כל הפחדים וכל הקשיים נ- מקטינים את עצמם ברגע שיוצאים. אני ממש מעודדת לעשות את הצעד ופשוט לעשות את זה. ולגבי מקום העבודה, אני עשיתי, כאילו, חלק מהשינוי גם היה לעבור מצוותי R&D לצוותי customers, מתוך ידיעה שהרבה יותר קל לצאת לנוודות, כשיש לך תפקיד שהוא גם ככה, חלק ניכר ממנו עובר בזום, מוגדר כעבודה מרחוק. זה לא היה פשוט כי גם יש לחברה לא מעט לקוחות בישראל ויש נסיעות פיזיות וכולי, אבל הגרעין בישראל מספיק חזק כדי שאם אני לא אהיה זאת שנוסעת פיזית, יש מי שכן ייסע. אז אני כן מציעה לחפש ששוקלים את התפקיד הבא, אפילו בתוך אותה חברה. לי זה כל הזמן היה בראש, זאת אומרת, אני לא בלבלתי בין סדרי העדיפויות לפיתוח המקצועי שלי והחלומות האישיים שלי. אם הייתי חושבת רק איך אני אהיה בתפקיד יותר בכיר ואיך אני אעשה יותר כסף ומהם השאיפות המקצועיות נטו, אולי לא הייתי במקום הזה היום. אבל אם זה מספיק חזק, הרצון הזה לצאת לנוודות, אז הוא חייב להיות שיקול בבחירת התפקיד הבא בתוך החברה. אני אז לגמרי זה ככה מסכים. אולי אני לגמרי מסכים, כי אני חושב שהשכירים מבינינו, זאת אומרת, מי ששכיר, צריך לדעת שהאיכויות שלו, האיכויות המקצועיות שלו, לא נפגעות מעצם התהליך הזה. כי אם הוא חושש שתהיה פגיעה מקצועית, או אפילו רגרסיה מקצועית בעקבות הנווטות הדיגיטלית, אז שווה מאוד שלא יעשה את זה. וצריך להיות מספיק חזק, מספיק בשל, מספיק איתן, לדעת שהוא עושה את זה, וכמובן צריך משמעת ברזל. כמו שאמרת, קורה קרייסיס בבית, או טיול שכולם רוצים ללכת וזה נופל על יום שני, או אלף ואחת סיבות אחרות, צריך משמעת ברזל, כי גם יש מחויבות, אבל גם יש אחריות. מילה קצת נכון. יצאה מהלקסיקון, אבל אחריות זה דבר מאוד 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 חשוב. אה, אז אתם מטיילים כמה חודשים בעולם, מה ראית בעולם? מה חווית? קודם כל, קודם כל ראיתי אנשים נפלאים, שזה, אני יודעת שזו קלישאה, וכולם אומרים, יצאתם למסע, לראות עולם, ובסוף אתם מדברים על הקהילות שפגשתם בדרך, אבל באמת, אני חושבת שזה הרווח הכי גדול. יצאתי מאזור הנוחות שלי, היו לי את החברים המוגדרים שלי, את חוגי החברים שלנו, ויצאנו מאזור הנוחות. הכרנו אנשים שהם לאו דווקא הכי דומים לנו, גילינו הרבה,
דברים חדשים על עצמנו. ניתקנו המון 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 רעשי רקע שהיו לנו, שהפריעו לנו, לפיתוח האישי שלנו, לגלות את עצמנו קצת. היינו מקובעים, חיינו איזושהי רוטינה ויצאנו ממנה. אז הכי הרבה ראינו אנשים וראינו את עצמנו. חוץ מזה שראינו אנשים וראינו את עצמנו ואנחנו ממשיכים לראות, ואפרופו הברייקים שאנחנו עושים, אני ביום רביעי רשומה לסדנת כתיבה, משהו שלא הייתי חושבת עליו בכלל בארץ. זה מתחיל בבוקר פה, ואני אתחיל טיפה יותר מאוחר את יום העבודה שלי בישראל, וזה גוזל לי על זמן משפחה, אבל זו הזדמנות ואופציה שלא הייתה קורית לי כנראה בארץ. ובין לבין הספקתי להכיר את הפיליפינים, שהיא מדינה מדהימה, על כל 7,000 איים שיש בה, הייתי רק ב3, אבל גיליתי את העם הפיליפיני, את הים הפיליפיני, כמה אני אוהבת שנורקלים וכמה טוב לנו בחיק המשפחה בתוך הים. את הודו כבר הכרתי מנסיעות עבודה קצת בעבר, אבל כבר ידעתי שאני אוהבת את העם ההודי, אבל גיליתי קצת יותר את התרבות. הייתי בהרצאה של הדלי למה, עשיתי כזה קצת מישמש של הכל, ובאמת באמת אנחנו רק בתחילת המסע, ב3 חודשים למסע שמתוכנן למינימום של שנה, אז אנחנו מרגישים גם שהכל עוד לפנינו. מהמם. חברים, זה זמן השאלות. אם יש לכם שאלות לשני, שאתם רוצים לשאול, לשתף, זה הזמן. תרגישו חופשי, לשאול כל שאלה שבא לכם על נוודות דיגיטלית, על התהליכים, על הפחדים, על הרצונות, כל מה שאתם רוצים, אתם מוזמנים לשאול, להוריד ממיוט ו... ו... ולדבר. אז שני, עד שאנשים פה ישאלו את השאלות, אני רוצה להגיד לך, ראשית, תודה רבה. גם על בשמחה הזמן, ובאהבה גם על גדולה. הנימה. אלון שואל, אם יש אפשרות לציין רשימה של דברים שנדרש לקחת בחשבון בתכנון של נוודות. אז א', יש המון, המון דברים שצריך לקחת בחשבון, אבל הייתי מחלק את זה ל3 סגמנטים. הצד הראשון זה הצד המקצועי, אוקיי? וזה לא משנה אם אתה שכיר או עצמאי. זה הצד המקצועי, זאת אומרת לשמור על מקצועיות ואפילו לגדול. הצד השני זה ניהול סיכונים, אוקיי? לפני הנוודות, זאת אומרת לראות שהדברים עובדים בצורה תקינה עוד לפני שעולים על המטוס, למרות once היית על המטוס זה כבר נראה אחרת. והחלק השלישי זה החלק המשפחתי. החלק המשפחתי שצריך שם הכנה, אנחנו לא נגענו בזה, אבל אשמח שאני אהיה לך כמה דקות גם לדבר על ההכנה המשפחתית לכזה מסע. לי יש הרבה מה להגיד על ההכנה המשפחתית, אבל אשמח לשמוע גם אותך. ההכנה המשפחתית היא חשובה מאוד, מאוד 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 לקראת מסע כזה, איך מציגים את זה לילדים, גם תיאום ציפיות מולם, זה נראה מאוד מאוד מוזר ושונה, פתאום אנחנו גרים במדינה מסוימת, עכשיו עוברים למדינה אחרת, כל ההתנהלות מול לימודים בכלל, אל מול חוויות, אל מול שהייה במקום אחר, במדינה אחרת. אז אלו 3 הסגמנטים דעתי הכי חשובים, שכל זה, כל הדבר הזה, כל המעטפת הזאת, מבחינתי, היא תחת הפרויקט של יציאה למסע. ואני יכול להגיד, אלון, שיש כאלו שפשוט החליטו שתקופה מסוימת הם רק מטיילים, והם לא עובדים, שזה גם בסדר, ואז תוך כדי זה הם חוזרים לעבודה, לוקחים חל"ת של כמה חודשים, ואז הם חוזרים לעבודה, בוחנים בכלל את המתווה הזה של יציאה למסע. לא לכל אחד זה מתאים, זה תלוי משפחה, אז כל דבר לגופו. אבל נתת לי פה הרמה להנחתה, לעשות זום על הכנה לקראת נוודות דיגיטלית. דרך אגב, יש לי את הסדנה, מי שלא מכיר, סדנה לנוודות דיגיטלית,
אז שנית, תשתפי אותנו בהכנה המשפחתית שלכם. איזה צעדים עשיתם כדי להיות יותר מוכנים כמשפחה אל... אני חושבת, כן, אני חושבת שקודם כל, ברגע שההחלטה הייתה משותפת, וזה לא היה רצון של מישהו אחד והשני נכנס כשותף, אלא באמת זה הפך להיות חלום זוגי משותף שלנו. במקרה שלנו הילדים עוד הם 10 ומטה, אז קצת יותר קל. אני יודעת עם בוגרים ממשפחות שאני פוגשת שיש יותר עבודה שנדרשת, כי בסוף הם כבר אנשים בוגרים ויש להם דעה ויש להם חברים ורצונות וחיים משלהם וצריך להתחשב בזה. אבל אצלנו הילדים הם עוד מספיק קטנים כדי שאנחנו ניקח אחריות על הדבר הזה. אז ברגע שהחלום היה משותף, אז דמיינו אותו. ניסינו לדמיין איך זה ייראה, ואחרי שדמיינו אותו וככה הצלחנו לדמיין לעצמנו איך נראית שגרה כזאת, איך נראים חיים כאלה, התחלנו לסמלץ את כל התרחישים של מה יקרה אם זה לא יצליח. מה יקרה אם לילדים לא יהיה טוב במסע, איך זה ייראה ומה נעשה. מה יקרה אם אני לא אצליח להחזיק בעבודה מאיזושהי סיבה שאני לא יהיה לי טוב, או שלחברה זה לא יתאים, ואנחנו נישאר בלי ההכנסה הזאת. האם יש לנו מספיק מקורות הכנסה פסיביים בארץ כדי להמשיך את המסע, או אין לנו? זאת אומרת, ניסינו לדמיין כל מיני תרחישים, ובעיקר ניסינו לא להתאהב באיזשהו חלום, שאם הוא טיפה יתנפץ ויזוז, אנחנו נהיה לא מרוצים. זאת אומרת, הגדרנו לעצמנו את הקווים המנחים של איך היינו רוצים שהחיים שלנו בחו"ל ייראו, אבל לא יותר מדי, לא דמיינו איזושהי תמונה מאוד מאוד נעימה ונוחה, הכנו את עצמנו לזה שאנחנו יכולים למצוא את עצמנו במקום אחר, שהחיים יובילו אותנו אליו. את אמרת דבר וכן, סופר חשוב, את אמרת דבר סופר חשוב, ואני חייב להתעכב עליו, כי יש איזושהי ציפייה ורצון שאומרים, אני יוצא למסע בעולם, אני אחיה איזשהו בחלום, וכל יום אני אוכל אננס וקוקוסים, ואני אהיה... זה לא תמיד ככה. זה לפעמים יש נמלים ועקיצות, ואתה גר במקומות פחות טובים, כי המחירים מרקיעי שחקים במקומות הזה, ולפעמים צפוף ולא נעים. אז לא הכל זה, לא הכל זה הפי הפי, כי אנחנו גם יודעים, אנחנו חווינו את זה על בשרנו ביחד, אז צריך פה לקחת המון אוויר. זהו, אז זה בגדול ההכנות שלנו למסע. אני חושבת שאחד מהמשפטים שאמרנו לעצמנו, וזה ככה מלווה אותנו משם הלאה, הרבה אמרו לנו, איזה אמיצים אתם, שאתם יוצאים למסע כזה והולכים על זה. ואני כל הזמן בבית אמרתי לאושרי, לבעלי, איזה אומץ צריך בשביל לא לנסות, בשביל שתהיה קרקע שמאפשרת את זה, כמו עבודה שמאפשרת, כמו הזדמנויות, כמו חלון הזדמנויות כזה שנפתח לנו, איזה אומץ יכול להיות לנו לא לנסות לעשות את הדבר הזה, ועם האמירה הזאת יצאנו למסע. אני סופר מזדהה, לפעמים צריך לזהות הזדמנויות, או פשוט להביט למציאות בעיניים ולהגיד, אוקיי, יש כאן הזדמנות, להכין את עצמנו לקראת התהליך הזה, אבל להיות מאוד קשובים לרצונות האישיים והמשפחתיים, כי אי אפשר להפריד את זה. מספיק שלאחד מבני הבית לא טוב, והוא מביע התנגדות או הסתייגות, אז צריך להקשיב לזה. עוד שאלות, חברים? לפני שאנחנו מסיימים את המפגש שלנו? טוב, אז אני רק רוצה להגיד תודה נוספת שני על הזמן, על המידע, על הכל, ואני רוצה גם להזמין אתכם למפגשים הבאים שהולכים לקרות. המפגש הבא הולך לדבר על נכסים דיגיטליים, והלכה למעשה אני אארח שבוע הבא מישהי שבנתה נכסים דיגיטליים ומשווקת נכסים דיגיטליים, אנחנו נראה איך עושים את זה הלכה למעשה.
אה, אני מזמין אתכם לקחת חלק בקבוצת פייסבוק שלנו, להפיץ את הבשורה לאנשים, אם זה מעניין אתכם, אז להפיץ את הבשורה. יש גם קבוצת וואטסאפ שלנו, ומי שאין לו את הלינק, אז כמובן מוזמן לשלוח לי הודעה ואני אשלח לו את הלינק לקבוצה. יש את הסדנה, מחזור ראשון ושני נפתחו, אני הולך לפתוח מחזור שלישי במהלך חודש הבא, אז תעקבו בקבוצה. אה, שירן שואלת, האם ההקלטה תישלח? כן, נכין את זה בצורה מסודרת ונשלח את זה, נשים את זה בקבוצה. אז תודה רבה לכולכם שהשקעתם שעה מזמנכם והקשבתם, וכמו ששני אמרה בתחילת המפגש, אם הצלחנו להזיז את המחט במילימטר, במילימטר, עשינו את שלנו, כי באמת אנחנו חווים את זה כמסע משנה חיים, ממש משנה חיים. אה, אז אני רוצה להגיד שוב תודה שני, ואני רוצה באהבה להגיד גדולה. לכולכם תודה רבה על הזמן ועל ההקשבה, ונתראה במפגש הבא. אז תודה רבה. להתראות חברים. ביי תודה, ביי. תודה שני, זה כיף לראות אתכם. להתראות. ביי ביי. ביי ביי.